אחיות אהובות, לפני כמה ימים שאלה אותי אחת החברות, איך את היום מתחברת עם החטופים? שתינו שייכות לקבוצת נשים שקיבלנו על עצמנו ממש מהימים הראשונים של המלחמה. כל אחת לקחה רבע שעה ביום שבה היא נמצאת עם החטופים. פשוט נמצאת בליבה עם החטופים, כל אחת בדרכה. אותה חברה אמרה לי, את יודעת, הם הולכים ומתרחקים ממני. האמירה הזאת פשוט שברה לי את הלב. ומאוד הטרידה אותי השאלה הזאת, והקדוש ברוך הוא ריחם עליי. וגילה לי דרך חדשה ועתיקה, איך להתחבר היום עם החטופים. אני רוצה לחלוק את זה איתכם, כי זה יקר מאוד. והנה הסיפור. כמה ימים לפני חג סוכות, קניתי לעצמי עגילים חדשים. לא אירוע כל כך שגור אצלי. ובליל החג התקשרתי בעגילים, נכנסתי לסוכה, שמחה וטובת לב. זמן קצר אחר כך, בתוך החג, פגשתי חברה שלא הייתה במצב רוח כל כך טוב. ממש ליבי יצא אליה לשמח אותה. הורדתי את העגילים החדשים ואמרתי לה, קחי, תהני מהם בחג. בינתיים מפה לשם, עד שהעגילים חזרו, ערב פרשת מקץ, לפני 2 שבתות. חזרו אליי העגילים, שמחתי מאוד, התלבשתי יפה, בשבת בבוקר הלכתי למניין. בסוף התפילה אני שמה לב שאחד העגילים איננו איתי, איננו עליי. חיפשתי, איפה לא חיפשתי? במניין, במניין שלמטה, בכל המדרגות, בדרך הביתה, בבית לא מצאתי את העגיל. שבת אחרי זה, שבת פרשת ויגש, שוב חזרתי למניין, חזרתי לבית הכנסת, ועוד פעם חיפשתי ולא מצאתי. ובסופו של דבר ממש התמקדתי במקום אחד שאמרתי, אם זה נמצא, זה פה. הסתכלתי, מה כבר יש בבית כנסת להסתכל? יש כיסאות, יש רצפה, זהו, זה מה שיש. לא מצאתי את העגיל. בסוף התפילה יצאתי מבית הכנסת, ופתאום אמרתי לעצמי, שכחתי להגיד, אמר רבי בנימין. אז מי זה רבי בנימין? רבי בנימין בר לוי היה אחד מגדולי האמוראים, והמדרש בראשית רבה מביא מדבריו, ואומר כך, אמר רבי בנימין, הכל בחזקת סומין, עד שהקדוש ברוך הוא מאיר את עיניהם, מנהכה ויפקח אלוהים את עיניה ותלך ותמלא החמת. כך אומר המדרש, וגדולי הצדיקים נתנו לנו סגולה. כשמשהו נאבד, כשיש איזו אבדה, קודם כל להגיד 3 פעמים את לשון המדרש, ואחר כך להגיד 3 פעמים אלוקה דמאיר ענני. אלוקה דמאיר ענני, אלוקה דמאיר ענני. אם זה לא בשבת, אפשר לתת פרוטה לצדקה, ולהגיד בזכות, יהי רצון שבזכות זה שאני נודבת עכשיו פרוטה לצדקה לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס, תימצא לי אבדתי. אמרתי את זה 3 פעמים בכוונה גדולה, ועליתי חזרה לבית הכנסת. הסתכלתי במקום שבו הסתכלתי הכי הרבה פעמים, והעגיל היה שם. עכשיו, אחיות שלי, העגיל היה שם כל הזמן. אני פשוט לא ראיתי אותו. והפלא הגדול הוא שזה היה במקום גלוי. זה לא היה במקום מוסתר. הוא פשוט היה מונח שם, ואני לא ראיתי אותו. רק אחרי שמסרתי בידי שמיים את כל הראייה שלי, את מאור עיניי, את היכולת הטבעית שלי פשוט לראות, ואמרתי, הכל בחזקת סומין, עד שהקדוש ברוך הוא מאיר את עיניהם. עד שהקדוש ברוך הוא מאיר את עינינו, אהובות שלי, אנחנו עיוורות לחלוטין, כחולד. אנחנו לא רואות כלום, ורק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נראה, הוא פוקח את עינינו, ואנחנו רואות והולכות וממלאות את החמת במים, מי תורה חיים. באותו רגע פתאום הבנתי
נעמדתי מול ארון הקודש, אמרתי 3 פעמים אמר רבי בנימין, וכיוונתי בכל ליבי על החטופים, השבויים, האחים שלנו שנמצאים, ואז האחים והאחיות שלנו האבודים, וזה היה ממש פרשת ויגש. בעזה מלא חיילים נאמנים, הופכים את עזה, ולא מוצאים את החטופים. ואפילו היה מקרה כל כך כואב ומצער, שהחטופים עצמם עמדו מול החיילים, והחיילים לא זיהו אותם. כמו האחים בפרשת ויגש, אנחנו ממש רואים את זה, איך האחים עומדים שוב ושוב מול יוסף הצדיק, אחיהם האבוד, אבדתם, והם לא מזהים אותו, עד שהקדוש ברוך הוא מאיר את עיניהם. בואו נתפלל כולנו, וניתן כוח בתפילה שלנו, להוריד, שהקדוש ברוך הוא יוריד לנו את פקיחת העיניים, שהקדוש ברוך הוא יאיר את עינינו, ונמצא אותם סוף סוף את אבדתנו. תארו לכם שהדברים הכי אבודים שלנו נמצאים פשוט מול העיניים שלנו, ואנחנו לא רואות. אולי את לא התחתנת עדיין, ובעלך עומד מולך, והוא לא רואה, לא מזהה שאת אבדתו, ואת לא מזהה שהוא אבדתך, וככה בכל האבדות שלנו. בואו נזכה את הקדוש ברוך הוא, אב הרחמן, המתוק הזה שלנו, שכל כך מרחם עלינו, שמקיים את כל התורה כולה. בואו נזכה אותו במצוות השבת אבדה, אבדתו, אבדתנו. אנחנו כל כך מתגעגעות, ושיגלה לנו באותה הזדמנות גם את אבדתנו, משיח צדקנו, ושנזכה לגאולה השלמה, ממש עכשיו, עד שהקדוש ברוך הוא מאיר את עיניהם, שנזכה כולנו להארת עיניים כל כך גדולה, שימצאו לנו כל האבדות שאנחנו יודעות שנאבדו מאיתנו, וגם אלה שאנחנו לא יודעות, ושנזכה כולנו להתפלל ולהגיד את התפילה הזאת ואת הבקשה הזאת על אחינו ואחיותינו החטופים בשבי בעזה. אני ממש מעודדת אתכם, נשים יקרות, לפחות פעם אחת, אני אשלח פה מתחת לסרטון את הסגולה, ולפחות פעם אחת תגידו את זה על החטופים. אני משתדלת בלי נדר להגיד את זה מאז כל יום. זה ממש מביא מזור ללב, בכוונה גדולה גדולה, חיבור עצום אליהם ולחיילים שמחפשים אותם ולכל עם ישראל.